יש לנו בחיים הרבה מאוד ערכים שאנחנו מאמינים בהם וחיים על פיהם. אבל אחד הערכים היותר מוכרים ומקובלים כמעט בכל העולם, לא לגמרי, אבל כמעט בכל העולם, זו האמת. כשילד אומר משהו לא אמיתי, אנחנו שואלים אותו באופן אינטואיטיבי, למה שיקרת? למה לא אמרת את האמת? אמת זה ערך בסיסי שכולנו מחויבים אליו, לפחות מהשפה ולחוץ. ולכן היום אנחנו נעסוק באמת וננסה להסתכל לה בעיניים, או יותר נכון בלבן של העין. תארו לעצמכם, ילד חוזר הביתה. אמא שלו שואלת אותו מה קרה שהגעת מוקדם מבית ספר, הוא אומר לה, זה החיים, יש שביתה, אומר לה לא, אתה לא מרגיש טוב, הוא אומר לה מצוין דווקא, עכשיו עוד יותר טוב מאשר בבית ספר. אז למה עזבת? אומר לו, עזבתי, העזיבו אותי, המורה גירש אותי. למה המורה גירש אותך? אומר, בגלל שאני גאון בחשבון אמא. עכשיו היא מכירה את התכשיט שלה כמה ימים, אז היא אומרת לו, מתוק שלי, אולי תספר לאמא איזה תרגיל בחשבון פתרת שבגללו המורה העיף אותך מבית ספר. הוא אומר, אני אגיד לך, תהי גאה בי. היה שיעור חשבון, בסוף שיעור חשבון היה שיעור טבע. כמו שאני מאוהב בחשבון, אני שונא טבע. עכשיו מורה לטבע שאל אותי אם הכנתי שיעורים. אמרתי לו שכן. אמר לי, אפשר לראות? אמרתי לו, בבקשה, תנסה. והוא באמת, הוא באמת ניסה. הוא אפילו ניסה כמה פעמים, עשה השתדלות גדולה, ולא עלתה בידו. מה זאת אומרת, אמא אומרת לו? אתה אמרת למורה שהכנת שיעורים ולא הכנת. הוא אומר לה, נכון. היא אומרת לו, אז אתה שקרן. הילד לא מתרגש. הוא אומר לה 3 תשובות בדבר. דבר ראשון, את לא מקורית. המורה הגיע למסקנה הזאת כבר לפני חצי שעה, ויש לו זכויות יוצרים על זה. דבר שני, את יודעת שמה שאת אמרת עכשיו זה הדבר הכי אמיתי ששמעתי מהבוקר? אני באמת שקרן. אני באמת שקרן. ודבר שלישי, את אימא של שקרן. אבל למה שיקרת? היא אומרת לו. הוא אומר לה, מה זאת אומרת למה? בגלל הסטטיסטיקה. מה את רוצה עם מה שאני אגיד למורה? את האמת. בסדר. בואי נראה איך זה עובד. הכנת שיעורים? לא. זה מה שעושה. כן, זה תגיד. סטטיסטיקה. 50-50. 50% הוא משאיר אותי בכיתה, כי הוא שומר מסורת, וכתוב מודה ועוזב ירוחם. זה לא עובד אגב. אני ניסיתי את זה כמה פעמים. והמורים לימדו אותי שלהגיד אמת זה להפסיד. אבל נניח, 50% הוא משאיר אותי בכיתה כי מודה ועוזב ירוחם, אבל 50% הוא מעיף אותי הביתה על טיל. כי לא רק שאני לא מכין שיעורים, יש לי עוד עזות פנים להראות לכולם שאתה יכול לא להכין שיעורים ולהישאר בחיים. 50-50 זה הימור של ספקולנטים בבורסה. אני ילד ביסודי, אם שכחת, אפילו לרשות העיר אני עוד לא יכול לבחור. אז קבל כזו החלטה גורלית. עכשיו בואי תראי איך זה עובד לפי השיטה שלי. הכנת שיעורים דני? בוודאי המורה. אפשר לבדוק? סטטיסטיקה. 50% הוא יאמין לי ולא יבדוק, ואז 100% אני נשאר בכיתה. נכון? 50% הוא יבדוק, ואז חוזרים ל-50-50 שלך. אפשר יסלח, אפשר יזרוק. מה היית עושה במקומי, אמא? אני מוכן, אמא, להגיד את האמת. באמת שאני מוכן להגיד את האמת. אבל אני רוצה נימוק משכנע. להגיד את האמת זה להפסיד. שכנעי אותי. למה להגיד את האמת? מאיזו סיבה? אני זוכר כשהייתי ילד, יום אחד הגעתי לכיתה ב8:02.
במקום ב8. למה? אני אגלה לכם. היה לי חבר טוב שנסע לבלגיה. ההורים, אמא שלו התחתנה עם מישהו בבלגיה, הם ירדו לבלגיה. והיינו מתכתבים, אז לא היה מייל, הייתה איגרת אוויר. אז כתבתי לו מייל פרימיטיבי, וזה לקח לי זמן ולא שמתי לב, והגעתי ב8:02. המורה יושב בכיתה, אני נכנס ב8:02 כמו איזה ילד נזוף, והוא אומר לי, איפה היית? למה איחרת? מה אני אגיד לו? כתבתי מכתב לחבר, הילדים יצחקו עליי. בניתי על זה שרבי בחיידר לא למד גיאוגרפיה. אמרת לו, הייתי באוסטרליה. הוא אומר לי, טוב, תשב פעם הבאה שאתה נוסע לאוסטרליה, תגיד לאבא ואמא שתחזור בזמן. איך שאני בא לשבת, אומר לי, אהרון בואנה, הסתבר שאני צדקתי, אבל כנראה הוא קרא איזה אנציקלופדיה. איפה אמרת שהיית? אמרתי לו, אוסטרליה. למה אתה משקר, אהרון? אוסטרליה זה רחוק. לא היה לי אומץ, אבל היה לי מה לענות לו. למה שיקרתי? כי בניתי על זה שאתה לא יודע איפה זה אוסטרליה, ואז אני אכנס לכיתה ולא צריך לספר לאף אחד שכתבתי מכתב לחבר, והכל יהיה בסדר. תפסת אותי, מה לעשות? למה להגיד אמת? המורה דרש ממני לומר אמת כשהיא מתנגשת עם הרגשות שלי ועם הנוחות שלי, ואני מוכן, אני אדם מאוד מוסרי, אני רוצה נימוק. למה צריך לומר אמת? מה דעתכם? מצפונית. מצפונית? מה זה? יש לך איזה רגש בלב, אתה יודע, פתאום שקר, אתה מרגיש לא טוב. למי שיש את הרגש הזה, כן? נכון. יש עדות שהרגש תופס להם מקום יותר משמעותי. אבל יש עדות שהן ממש לא עדות רגשניות. אז הן יכולות לשקר. חוץ מזה, שתדע לך, היה לי מצפון. אבל כשראיתי שהוא מפריע לי, בררתי איפה נגמלים, פגישה אחת זה עבר לי. אם תנסה את השקר, תראה שזה עובד. פעמיים ואין מצפון. אם התורה לא אומרת שאסור לשקר... למה אתה מגיע לתורה? אני לא מבין אותך. למה אתה מגיע לתורה? מה, אנשים רק הדתיים לא משקרים? אז למה כולם אומרים שכל הדתיים שקרנים? זו סתירה. התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו לא באמת יודעים למה לא לשקר. יש כמה סיבות. סיבה ראשונה, אם יתפסו אותך. אם יתפסו אותך בשקר, מה תעשה? בושה, נכון? זאת אומרת, אתה לא אומר לי למה לומר אמת זה יותר ערכי. אתה אומר לי, לא משתלם לך. נכון זה מה שאתה אומר? לא משתלם, כי אתה תתבייש אחר כך. הרי למה? אנשים לא משקרים סתם. אנשים משקרים או כדי לקבל תמורה על משהו שהם לא עשו, או כדי לא לשלם על משהו שהם כן עשו. אתה אומר לי, אהרון, אני מכיר את הראש שלך, ואתה הרי משקר כדי להרוויח. אני אומר לך שבסוף אתה תפסיד. לשקר אין רגליים, סוף גנב לתלייה, אבל זה לא נכון. זה לא נכון, יש פה לא רחוק בית קברות. אני מוכן ללכת איתך, תעבור קבר, על אף קבר של אף אחד מהאנשים כאן, לא כתוב שהוא היה שקרן. כולם היו גומלי חסדים ואנשי אמת. אז אחד מהשניים. או שאין בעולם שקרנים, או שיש שקרנים אבל הם לא מתים. למה לא לשקר? כי לא משתלם? משתלם. לא כל אחד. יש אנשים שזה לא בשבילם. יש אנשים שנולדו לומר אמת. נולדו לזה, כי הם לא מתוחכמים. אדם שרוצה להיות שקרן, זקוק לשתי מתנות שמיים. זאת אומרת, בלי סייעתא דשמיא, לא תגיע רחוק. אתה קודם כל זקוק לזיכרון פנומנלי. אתה לא יכול להרוג יותר משתי סבתות אצל אותו מורה באותה שנה. אתה צריך לנהל יומן. דבר שני, אתה זקוק לכושר אלתור, כי אם מצמצת, תפסו אותך, ואז אתה באמת משלם. אבל אם השם נתן לי את שתי המתנות האלה, ואני לא משתמש בהן, זה קודם כל כפיות טובה, ובל תשחית. עכשיו, אני מוכן לומר אמת, זאת אומרת, אני אדם מאוד רציני, אני מוכן לשנות עורי,
ולומר את האמת. אני רוצה נימוק למה. אני מייצג כאן בדיון את הילדים, שמוכנים להיות אנשים טובים, אבל הם רוצים שהגדולים יגידו להם למה להיות כאלה, ולא בגלל שמשתלם לך. למה נכון? למה ראוי? מה התשובה? באמת לאורך זמן יש איכות חיים. איכות חיים. כן. לאורך זמן שאתה מתמיד בזה. למה? איך אמת מביאה לאיכות חיים? הרי אם אני אגיד למורה את האמת, שהייתי באוסטרליה, שלא הייתי באוסטרליה, כתבתי מכתב לחבר, כל החברים יצחקו עליי, זה לא איכות חיים. אתה עושה רושם שאף פעם לא שחקו עליך חברים. זה לא נעים בכלל. אני מסכים איתך, אבל המסלול העקבי של אמת מסנן לך הפרעות במשך הדרך. זאת אומרת, אתה צריך להילחם בשיח, אבל לאורך זמן זה איכות חיים. איכות חיים, אתה אומר. כן. אתה יודע שאיכות חיים זה מושג מאוד מאוד גמיש. למשל, יש אנשים שאיכות החיים שלהם זה לקום כל בוקר, ללכת לעבודה, לחזור הביתה בערב, לשבת מול הטלוויזיה שעתיים, פעם בשנה לצאת לחול אם אפשר פעמיים, לשתות בירה לפעמים, לראות סרט טוב, איכות חיים. יש אנשים שבשבילם זה גיהינם. ככה הם מציירים את הגיהינם. יש להם אדרנלין. הם מחפשים אתגרים בחיים, הם מטפסים הרים. אמת, זה עניין לאנשים רכרוכיים, אפורים, לא בעלי כישרונות, לא עם טמפרמנט. בן אדם שהוא חוזר הביתה והוא מרגיש שהוא לא עשה איזה שקר אחד היום, הוא מרגיש שהוא לא חי. אז בשביל אנשים כמו שאתה מתאר, באמת לומר אמת, זו הדרך הכי טובה. אגב, אני נהנה להיות שכן של אנשים כאלה. זה הרבה יותר נוח. אבל לי, אני מרשה לשקר. חברים, התשובה היא מאוד פשוטה. אנחנו לא יודעים למה לא לשקר, מבחינה ערכית. הרגילו אותנו לא לשקר לפני שקיבלנו שכל לשאול למה לא לשקר. והרגל זה דבר מאוד חזק. הסיבה לא לשקר היא מאוד פשוטה. חברה לא יכולה להתקיים על בסיס של שקר. הערכים בכלל, כולם, כך כותב בעל הסולם, הערכים כולם, החיוב והשלילה שבהם נמדדים לפי התועלת או הנזק שהם גורמים לחברה. כלומר, תועלת החברה היא מרכז הכדור, כל ערך שמזיק לחברה הוא שלילי, כל ערך שתורם לחברה הוא חיובי. עכשיו, מה יתרום לחברה? שאנחנו נשקר או נאמר אמת? שכאשר אנחנו אומרים אמת וזה תורם לחברה, החברה תחנך אותנו לומר אמת. וכשהשקר יעזור לחברה, החברה תחנך אותנו לשקר. אלא שמבחינה סטטיסטית ברוב המקרים האמת מועילה לחברה ולא מזיקה. לכן מחנכים את הציבור, את העדר, לומר אמת. ולאנשים מיוחדים אומרים, לפעמים צריך לשקר, מרגלים, סוכני חרש, משתפי פעולה. זאת אומרת, אבל הם יוצאים מן הכלל. בדרך כלל לומר אמת זה תורם לחברה. אגב, זה נכון לא רק באמת, זה נכון בכל הערכים. איך השקר ששיקרת למורה פוגע בחברה? כי אם אני אתרגל לשקר, כרגע למורה זה... המורה לא, אני לא סופר את המורה בכלל. אבל אם אני אתרגל לשקר, אני בסוף אשקר גם בדברים אחרים, וזה יגרום נזק לחברה. לכן אם יש בעיות צריך להרוג אותם כשהן קטנות. לכן מגיל צעיר החברה מחנכת אותנו לומר אמת. מי שמחפש חיים של אמת ולא חיים של נוחות, לא יכול להסתפק עם הטיעון הזה. מי שמחפש חיים של נוחות, אז חברה עם איכות חיים, כדאי, תגיד את האמת, תהיה רגוע, יעזור לחברה. אני לא מחפש. חיים רק פעם אחת. אני רוצה לחיות נכון. אני רוצה חיים של אמת מסיבה פשוטה. כמה אנשים אתם מכירים שכשמסתכלים אחורה על החיים אומרים הייתי עושה את זה אחרת? הרבה. יש שני סוגים של אנשים שלא אומרים את זה. אנשי אמת וטיפשים. טיפשים לא אומרים את זה כי הם טיפשים, הם ככה לא מבינים כלום. ואנשי אמת לא אומרים את זה כי איש שחי חיים של אמת, גם אם תחזיר אותו אחורנית, הוא יעשה בדיוק את אותו תהליך
ויגיע להיום. וכיוון שאנחנו חיים רק פעם אחת, אנחנו צריכים נימוק משכנע למה לומר אמת. כדי לענות על השאלה הזאת, אנחנו רוצים לעשות סיבוב קטן, אנחנו נעשה אותו, בעזרת השם. קודם כל, צריך להגדיר מהי אמת. איך מגדירים אמת? כשהמורה אומר לי, למה שיקרת? איך הוא הגיע למסקנה שאני שקרן? מה לא יסתדר לו בדיוק? מה לא יסתדר לו? אז עניין שכבוד? יודע או לא יודע? למה המורה קרא לי שקרן? מה שאמרת, לא עמד במבחן המציאות, לא התאים למה שקורה. מה זה נקרא לא עמד במבחן המציאות? במציאות אמרתי שהייתי. אמרת לו שהכנת שיעורים, הוא ראה את המחברת, לא הכנת שיעורים. אז למה קוראים לזה שקר? זה הגדרה. הגדרה של מה? סתירה בין המציאות למה שנאמר. יפה. כאשר ישנה סתירה בין המציאות לבין מה שאמרתי, אני נקרא שקרן. אתה אמרת שהיית באוסטרליה, אתה אמרת שהכנת שיעורים, גם לא היית באוסטרליה וגם לא הכנת שיעורים. זאת אומרת, כאשר ישנה התנגשות בין המציאות למה שאני אומר, קוראים לזה שקר. אגב, זה לא רק מה שאני אומר. אם אתה שואל אותי, תגיד, אכלת כבר היום? ואני מנענע בראש ולא אכלתי, אני שקרן למרות שלא הוצאתי מפי אפילו לא מילה אחת. כלומר, זה לא העניין של דיבור שסותר את המציאות. כל מידע שאני מעביר לכם שעומד בסתירה למציאות, הופך אותי לשקרן. עכשיו צריך לדעת, אין שקר גדול, שקר קטן. זה יש אצל ילדים, אצל זוגות נשואים. זה לא דבר נכון. מהר"ל מפראג כותב, הגמרא אומרת מסכת שבת. הגמרא אומרת שדנה שם בעניין האותיות, בלשון הקודש, אז הגמרא אומרת, למה האותיות של השקר קרובות, והאותיות של האמת רחוקות? שין קוף ורש, זה האותיות הקרובות. א', מ' ות' זה האותיות הכי רחוקות. למה? אומרת הגמרא, השקר יותר זמין מהאמת. באמת אין קליטה הרבה פעמים, אבל השקר הוא יותר זמין. אומר מהר"ל, יש עוד סיבה. שקר, התחלת לומר משפט שסותר את המציאות, לא משנה מה תגיד בהמשך, אתה כבר שקרן. העברת אינפורמציה, התחלת עם אינפורמציה לא נכונה, הכותרת מהבהב, מכשיר בפוליגרף, שקרן. אמת, התחלת נכון, המשכת נכון, לא זייפת, האמצע נכון, הלכת עד השין, הכל נכון, בתף עשית סיבוב, זה לא אמת. אמת זה דבר שלם. אין חצאי אמיתות, חצי אמת זו שקר. אנחנו נגיע לזה. אל תדאג, נגיע לשם. ואם שכחנו, תזכיר לי. אין בעיה. אבל אני מדבר כרגע איתך בהיגיון. אם סתירת המציאות היא שקר, מה משנה מה המינון? אדם מדבר 10 שעות ביום. אני אגיד למורה, אתה קורא לי שקרן? מהבוקר עד הערב אני אומר רק את האמת. עכשיו שיקרתי. תסתכל על התמונה הכוללת. זה לא משנה, עכשיו שיקרת. אם התחלת עם משפט שסותר את המציאות, מה זה משנה מה אמרת במהלך היום? אתה שקרן. אומר מהר"ל אמת, אתה חייב שכל המידע שאתה מעביר יהיה תואם את המציאות. אין שקר לבן. הוא שקר. יכול להיות שהוא לבן, אבל הוא שקר. ואין אמת לחצאים. לפעמים אתה אומר, אפשר לא לומר אמת. בסדר, אבל אין אמת לחצאים. אמת זה תיאום מושלם, מסונכרן עם המציאות. במחשבה, בדיבור ובמעשה. חז"ל אומרים שברמה האנושית
אדם צריך להיות במעשה ובדיבור תואם את המציאות. במחשבה לא כל אחד. אבל מי שהוא חסיד, צריך שגם המחשבה שלו תהיה תואמת את המציאות. הגמרא מספרת על רב ספרא, שהיה מוכר סלים, ובא מישהו לקנות סל. עכשיו סל עולה 10 זהובים, אבל הוא היה בתפילה, לא יכול היה לענות לו. אז הוא אומר לו, סבא לי 10 זהובים, תן לי אחד, הוא לא עונה לו. אומר לו, קח 20, קח 30, עד שהוא הגיע ל-150, הוא סיים את התפילה. אומר לו, מה רצית? אומר, קח כבר 160, תביא את הסל, הרכבת מחכה. אומר לו, למה 160? זה עולה 10 זהובים. אומר לו, אז למה נתת לי לרוץ במחירה פומבית? אמר לו, הייתי בתפילה. עליו קראו את הפסוק ודובר אמת בלבבו. מה הקשר בין דובר אמת בלבבו לסיפור הזה? אני גמרתי בדעתי למכור את המוצר הזה במחיר כזה. וזה צריך להיות תואם את המציאות, כמו דיבור וכמו מעשה. אבל לא דורשים את זה מכל אחד. אבל בסך הכל, שאנחנו מגדירים אמת, זה להיות תואם את המציאות. וכאן עולה השאלה. למה מי שסותר את המציאות הוא שקרן, ומי שתואם אותה הוא איש אמת? כי אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהמציאות היא אמיתית. נכון? כי אם המציאות היא שקר, מי שתואם אותה הוא שקרן. מי שסותר אותה הוא איש אמת. כלומר, נקודת המוצא שלנו זה שהמציאות שהחושים קולטים היא מציאות אמיתית. וכיוון שאתה סותר אותה, אתה לא אמיתי. המציאות החושית זה שלא הכנת שיעורים, שלא היית באוסטרליה. זאת האמת. יש אוסטרליה, יש עולם, ואתה לא היית שם, אז אתה שקרן. טוב. תרשו לי לשאול שאלת כפירה. מי אמר שהמציאות היא אמיתית? חברה. מי קבע שזו האמת? זאת אומרת, מה אנחנו עשינו? אנחנו שאלנו מה זו אמת. אמרנו אמת זה להיות תואם את המציאות. לא הגדרנו אמת. הגדרנו אמיתי. הגדרנו דובר אמת. אז אמרנו, כיוון שהמציאות היא אמיתית, אם אתה אומר כמוה אתה אמיתי, אם לא אתה שקרן. ומי קבע שהמציאות אמיתית? חברה, כמו שקבעת מספרים, את הבסיס ספירה. זאת אומרת, זו אקסיומה. כן, החברה יכולה להביא מבסיס 10 שונות בסיס 2, אז הספירה תהיה שונה. היציבות שלה. בסדר. אני רוצה לקחת את מה שאתה אומר. אתה אומר, תראה אהרון, אין דברים מוחלטים בחיים. אנחנו החלטנו שזאת נקודת המוצא, ועל זה בונים. יש לי מה לומר על זה, אבל אני בולע את הדברים. אני מתקדם איתך. יש עדות מאוד מסוימות שעושות חשבון לחלומות יותר מאשר למציאות. אם בסולם הסבל, נגיד, בחיים המציאותיים הוא 6, אתה יכול לראות אותו צוחק. אבל אם הוא רואה בחלום איסורים של 5, הוא קם עושה הטבת חלום. למה? יש לו מימד מיסטי לחלום. יש כאלה אנשים. אדם שחלם חלום, ובחלומו הוא איבד אחד משבעת קרוביו, והוא קם בבוקר, והוא אומר, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, תודה לאל שהתעוררתי, המחזיר נשמות לפגרים מתים, מודה אני לפניך. איזה מזל שזה היה רק חלום. ואז מישהו אומר לו, הלו, תתעורר. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, עכשיו זה החלום. בלילה זו המציאות. יש אנשים שהחלום שלהם הוא מקצועי. יש אנשים שחולמים חיים שלמים. וחלום זה מימד מקביל לחלוטין למציאות.
בחלום אנשים אוכלים, ישנים, שמחים, כועסים, ממורמרים, מצליחים, מפסידים, פושטים רגל, פושטים יד, הכל בחלום. זוכים בלוטו בעיקר, בחלום. ויש רגשות, ואנשים ממש חווים, אנשים בוכים בחלום, צוחקים, מדברים בחלום. גם מול הטלוויזיה, אותו הדבר. חכה שנייה, רגע. יום אחד קמתי עייף בבוקר. אני אומר לאשתי, הלכתי לישון, קמתי יותר עייף. היא אומרת לי, בטח קמת יותר עייף, אתה נתת הרצאה בחלום. כן, היא אמרה לי מה אמרתי. זה היה חידוש גדול, רשמתי אותו. לא, אמיתי. חלומות זה מימד מרתק. למה כשבן אדם מתעורר מחלום, הוא יודע שזה חלום? אולי זה הפוך. אולי עכשיו שאנחנו יושבים, עכשיו זה החלום. ובלילה זו המציאות, ויש המון אנשים שיהיו מוכנים להחלפה הזאת. כי החלום שלהם הרבה יותר ורוד מהמציאות. מה גורם למוח שלנו להגיד זה אמיתי וזה לא אמיתי? מימד הזמן. מה זה מימד הזמן? אתה יודע כמה זמן... קצור כתב, הרוב יתקרב מתי שאתה מתקרב. הזמן אתה אומר. למימד הזמן. טוב, אתה אומר, אתה יודע אהרון, למה זה לא אמיתי וזה כן? אגיד לך. חלום... למה בחרנו שזה יהיה? למה בחרנו? כן. אנחנו לא בוחרים, זה מולד. זה כמו אינסטינקט. זה מוטבע בנו. מסיבה מאוד פשוטה אתה אומר. כמה זמן אדם חולם? 4 שניות. מקצוענים 7 שניות. כשאתה מתעורר, אתה מסתכל על השעון ואתה אומר, הלכתי לישון ככה, קמתי ככה, כמה חלמתי. המוח שלנו תוכנת. או על ידי הבורא יתברך, תלוי באמונה של האדם, תוכנת, לזהות קביעות, המשכיות, יציבות עם אמת. זו מציאות. המציאות זה היותר קבוע, היותר מתמשך, היותר יציב, והוא נתפס כאמיתי. למה החלטנו שהעולם הזה הוא אמיתי? כי זה הכי יציב בתודעה שלנו. אין משהו יותר קבוע ויציב, אומרים, עם 2 רגליים על הקרקע. למה לא 2 רגליים על השולחן? כי שולחן יכול להתנדנד. במדינות שיש רעידות אדמה גם לא אומרים 2 רגליים על הקרקע. כלומר, אנחנו מחפשים את הכי יציב. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. כלומר, כיוון שהארץ היא דבר קבוע, הכי קבוע ממה שאנחנו מכירים, זה אמיתי. אם למשל אדם היה חולם שנה וחי 80 שנה, הוא עדיין היה אומר זה חלום, זה אמיתי. אבל מה יקרה עם אדם, למשל, שסובל מפיצול אישיות? מה ההבדל בין אדם שסובל לפיצול אישיות לאדם שחולם חלום? משך הזמן, הצבירה, הקביעות. כשאדם חולם חלום, היום הוא חולם על זה, מחר הוא חולם על זה. אדם שסובל מפיצול אישיות, הוא חי בשני עולמות מקבילים. אם הוא ירתיח פינג'ן בעולם הדמיוני, עבר לעולם המציאותי שלנו וחזר לעולם הדמיון שלו ולא קיבע את הגז, הוא יראה שם פינג'ן חרוך, מפויח. כלומר, החיים שלו ממשיכים. החלום הוא לא צובר, הוא לא קבוע, הוא לא מתמשך. אדם יכול ללכת לישון רעב, בחלום הוא שבע, עני בחלום הוא עשיר, נשוי, זאת אומרת, בחלום הוא נשוי לשתי נשים, רווק, לא יודע, זאת אומרת, אבל במציאות זה לא עובד ככה. במציאות הלכת לישון רעב, קמת יותר רעב. הלכת לישון עני, קמת יותר עני. הלכת לישון עשיר, אם הכל בסדר, תקום עשיר. זה לא צובר.
החיים של האדם שסובל מפיצול אישיות הם צוברים כמו המציאות שלנו. תבוא לאדם כזה ותגיד לו, זה אמיתי וזה לא. אני אגיד לך, מה זאת אומרת לא אמיתי? אני הייתי שם. אומר לו, כן, אבל זה לא נכון. אבל למה אתה אומר זה לא נכון? כי אף אחד מאיתנו לא היה שם, רק אתה. אומר, נכון, אתם הבעיה, לא אני. אגב, לחיות בפיצול, זה לקבל שדרוג של 100% לחיים. דאבל. הסיבה שבגללה החלום לא נתפס כאמיתי, הוא גם קצר ביחס למציאות, והוא גם לא צובר. אתם רוצים הוכחה? מה קורה לבן אדם שבמשך חודש ימים חולם את אותו חלום, והחלום מתמשך? אז אם הוא דתי הוא הולך לרב, ואם לא הוא הולך לפסיכולוג. והוא אומר, יש לי בעיה, אני מרגיש שאני הולך לאבד את השפיות. זאת אומרת, החסד הגדול של החלום זה שהוא לא קבוע, שב ידברון. אבל אם החלום היה קבוע, האדם היה חי ביקום מקביל. האמת נתפסת במוח האנושי כדבר הכי קבוע שיש. ומה שהוא הכי קבוע זו האמת, וכל השאר צריך להתכוונן לפיה. וכאן עולה השאלה, זה נכון שהעולם שלנו הוא הכי קבוע שאנחנו מכירים. אבל אם יש לו סוף, זה נכון שאנחנו לא רואים את ההתחלה והסוף. כשאתה נכנס לסרט והגעת באמצע ואתה הולך לפני הסוף, זה עדיין לא אומר שהסרט הוא אמיתי. כלומר, זה שהעולם הוא הכי קבוע שאנחנו מכירים, זה עדיין לא אומר שהעולם אמיתי. זה אומר שהוא הכי קבוע ביחס למה שאנחנו מכירים. אבל אם העולם יש לו סוף, אי אפשר לומר שהוא אמת. אמרנו את זה. אומר שלמה המלך, אם יחיה האדם 1000 שנים פעמיים ובכולם ישמח, ויזכור את ימי החושך כי הרבה הוא כל שבא אבל. כלומר, אם זה נגמר, זה לא אמיתי. על פי תורת ישראל, לעולם החומרי יש סוף. ולכן הוא נקרא אלמה דשיקרא. למה העולם הזה נקרא עולם השקר? כי כולם כאן רמאים? זה מאוד מעליב. זה לא עולם השקר בגלל האנשים. גם אם כל בני האדם יאמרו רק אמת, העולם הזה יהיה אלמה דשיקרא. כי העולם הזה הוא לא אמיתי מבחינת עצם קיומו, הוא נברא והוא זמני. ביחס לנצח, 6,000 שנה זה אפילו לא חלום של 4 שניות. אז אם חלום של 4 שניות מול 70-80 שנה נתפס כדמיון מול מציאות, איך יתפס עולם של 6,000 שנה מול נצח? לכן העולם הבא נקרא אלמה דקשות. עולם האמת. למה הוא עולם האמת? כי זה של הצדיקים, של הדתיים, מה פתאום? ביהדות האמת זה הקבוע. גם אצל חכמי יוון האמת זה הקבוע. אלא שחכמי יוון טענו שהעולם קדמון. ואם העולם קדמון, אז הוא נצחי. ואם הוא נצחי, אז הוא אמיתי. אבל היהדות טענה שהעולם לא קדמון אלא נברא. ויש לו התחלה. ויש לו סוף. והארץ כבגד תבלה. אז מה אמיתי ביהדות? משהו קבוע. אלוהים. מי שלא מאמין בבורא יתברך, שייך למחלקה אחרת. נדון בזה פעם. אנחנו כרגע עוסקים בשאלה, לאור הנתון שאנחנו טוענים שיש בורא שברא את העולם, והוא מעבר לזמן, אז הוא נצחי. כי הוא היה, הווה ויהיה. ולכן השם אלוהיכם אמת. למה? ויציב, ונכון, וקיים. כלומר, הוויכוח בינינו לבין הפילוסופים היוונים, זה לא בהגדרת האמת. גם הפילוסופים היוונים טענו שאמת זה הקבוע. אמת זה המתמשך, אמת זה הנצחי.
הוויכוח בינינו הוא מהו המתמשך הנצחי והקיים. הם טענו שהחומר, ואנחנו טוענים שהבורא יתברך ויתעלה. לכן, אם על פי הפילוסופיה היוונית, אדם שסותר את המציאות החומרית, איך מגדירים אותו? שקרן. למה הוא שקרן? כי את מה הוא סותר? את המציאות. והמציאות מה היא? ולמה היא אמת? כי היא קבועה. היהודים אומרים את אותו דבר. היהודים אומרים, מי שסותר את המציאות הוא שקרן. ולמה מי שסותר את המציאות הוא שקרן? כי המציאות היא אמיתית. ומהי המציאות? האלוה יתברך, שהוא מחויב המציאות, ממציא המציאות. ולכן, מי שעומד בסתירה לקדוש ברוך הוא שקרן. כלומר, הטכניקה, התרגיל הוא אותו תרגיל, הפתרון שונה. למה? כי היוונים הציבו את החומר כנצחי, והיהדות את הקדוש ברוך הוא. מי שסותר את המציאות החומרית הוא שקרן, את זה מבינים. אבל איך אפשר להיות סותר את המציאות האלוהית? כלומר, איך אני סותר את הקדוש ברוך הוא? מה שאני אומר שהוא לא קיים, זה נקרא שקר. שאתה סותר את רצונו. אם האלוה הוא נצחי, האם רצונו נצחי? אם רצונו של האלוה הוא נצחי, ואתה עומד בסתירה, אומר, עושה או חושב, בסתירה לרצונו, אתה חי בשקר. מהו רצונו? אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת. למה התורה היא אמת? כי של הדתיים? מה פתאום? אם התורה היא מאיתו יתברך והיא רצון השם, רצונו יתברך לא משתנה. כי לא איש אל ויחזב ולא אדם ויתנחם. ההוא אמר ולא יעשה, ידבר ולא יקימנה, ואת זה הבין גם בלעם שתום העין. כלומר, אם האלוה אומר משהו, ודברך מלכנו אמת. למה? וקיים לעד. כלומר, אנחנו אומרים ב10 מאמרות נברא העולם, נכון? מדבר השם שמיים נעשו. הדיבור האלוהי הוא נצחי, כי הוא נצחי. אז אם האלוה מדבר ונותן תורה, אז התורה היא אמת, ולכן אני מאמין באמונה שלמה שהתורה הזאת לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת מאיתו יתברך שמו. כי רצונו לא משתנה. ואין לו ילד אחר. והוא לא מחליף ילדים. והוא לא קוראת ברית חדשה. הוא נצחי. וזאת האמת. לכן, אם אתה רוצה לדעת אם אתה איש אמת, תבדוק את עצמך מול רצון השם. אם מול רצון השם הנצחי אתה מתואם, אתה חי חיים של אמת. ואם לא, אתה חי חיים של שקר. אני זוכר, הייתי פעם בהרצאה. סוף ההרצאה, אני שואל, יש שאלות, מישהו, איזה סטודנט, מרים את היד. אני אומר לו, בבקשה. הוא אומר, תראה, זה לא שאלה, זה הערה, והבנתי שהולך להיות לא פשוט. אמרתי לו, בבקשה, תעיר, מה שאתה רוצה. הוא אומר לי, אתה שחצן. טוב, שמעתי יותר מזה, אני לא... בסדר. אבל בכל אופן יש לי סקרנות, אמרתי לו, איך הגעת המסקנה שאני שחצן? זאת אומרת, אני אמרתי משהו מתנשא, הוא אומר, לא, גם אם אתה שותק אתה שחצן. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה, אתה מומחה לשפת גוף אולי? הוא אומר לי, אתה לא קולט, גם אם אתה שוכב במיטה, אתה שקרן. אתה שחצן. זה כבר באמת סקרן אותי. אמרתי לו, למה אתה אומר ככה? הוא אומר, תגיד לי, מה יש לך על הראש? אמרתי לו, כיפה. ולמה יש לך כיפה על הראש? כי אני דתי. ומה זה דתי? אני מקיים מצוות. מצוות של מי? של השם. ולמה אתה מקיים את המצוות של השם? כי זאת האמת. הבנת? זאת אומרת, אני שקרן. זאת אומרת, מי שעושה את רצון השם הוא חי אמת. ומי שלא, זו בדיוק ההתנסות. בגלל זה שונאים אתכם. לשון רבים. זה אמת. זו אמת מה שהוא אמר. כי כשאתה אומר שהאלוה הוא אמת כי הוא נצחי, והתורה שלו אמת כי היא נצחית, אנחנו מציבים מערך אימות שונה להגדרת האמת.
זה לא החומר, זה הבורא. לכן אם אתה תואם אותו, אתה איש אמת. ואם אתה לא תואם אותו, אתה חי בשקר. רוצה הוכחה? השאלה ששאלת. מה יקרה כשרצון השם סותר את המציאות החומרית? למשל, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נגיד אמת. למה אנחנו מחויבים למציאות החומרית? הרי המציאות החומרית היא לא אמיתית, היא זמנית. אז למה אנחנו אומרים מדבר שקר תרחק? למה אנחנו מחויבים להיות מתואמים גם עם האמת הזמנית? כי השם אמר שהוא רוצה שכך נחיה. אם השם אמר שהוא רוצה שנהיה מתואמים עם המציאות החושית, ואנחנו לא מתואמים איתה, אנחנו שקרנים, לא כי אנחנו לא מתואמים איתה, כי אנחנו לא מתואמים איתו. וזה יהיה המדד. מה יקרה כשרצון השם יאמר לך, תתעלם מהמציאות החומרית? דוגמה? שרה אימנו. אנחנו יודעים שכשבא המלאך לבשר לאברהם על לידתה של שרה, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. הוא בן 89. זה נכון שהיא בת 79, נכון, אבל זה עדיין יותר צעיר. במי היא תלתה את חוסר היכולת להתגשמות ההבטחה? אברהם. ואדוני זקן. הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו ואומר לו, למה זה צחקה שרה לאמור, אף אמנם ילד ואני זקנתי? נכון? זה מה שהיא אמרה. מה אנחנו שמענו? אדוני זקן. ואדוני זקן. מה השם אומר לאברהם? אני זקן. ואני זקנתי. מה אומרים חז"ל? מכאן שצריך לשנות מפני השלום. זה נקרא לשנות? איך אמרנו? איך הגדרנו מי שעומד בסתירה למציאות? שקר. שקר. למה זה שינוי? כי הקדוש ברוך הוא יתברך אמר את זה. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו שהאדם צריך להיות מתואם עם המציאות החושית. לא תכחשו ולא תשקרו איש באמיתו. מדבר שקר תרחק. לא תענה ברעך את שקר. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, אומר לנו, אתם חייבים להיות מתואמים עם הבריאה שבראתי. אבל לא בגלל שזו האמת, בגלל שאני אמרתי, ולכן כשאני אומר משהו אחר, גם אם זה סותר את המציאות החושית, זה לא נקרא שאתה משקר. הקדוש ברוך הוא חותמו אמת, ושמו שלום. מה יותר מבטא את המהות? החותם החיצוני או השם? אומר הקדוש ברוך הוא, להיות מתואם עם המציאות זה חותמי. אבל שלום בינך ובין אשתך זו המהות האלוהית. ולכן, אם כשתאמר אמת זה סותר את השלום, על האמת. היא לא אמת. לא, אבל זה מה שראיתי. זה לא מעניין אף אחד מה ראית, אל תהיה צדיק. להגיד מה ראית זה לא דבר גדול. לעשות את רצון השם זה דבר גדול. ואם רצון השם זה שתגיד מה ראית ואמרת מה שלא ראית, אתה עד זומם ושקרן. אבל אם השם רוצה שלא תגיד את מה שראית ואתה אומר, אתה שקרן לא פחות גדול. זו הגדרת האמת. רוצה הוכחה נוספת? מי הוא המתואר במידת האמת ביהדות? יעקב אבינו. יש מי שהיה עסוק בעורמה ורמאות יותר מיעקב? את הברכות בסיבוב לקח. הלך ללבן והראה לילדים שלו שהוא מבין בעניינים לא פחות ממנו. ודווקא הוא תיתן אמת ליעקב. אתם יודעים למה? אדם שמה שהוא רואה אומר זה לא איש אמת. אדם שעושה את רצון השם, גם כשזה סותר את הטבע שלו, אולי ימושנו יביא, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה, אם איך את אומרת לי להגיד לו שאני אסע, והיא אומרת לו ככה השם רוצה.
ככה השם רוצה, זאת האמת. יעקב הוא סמל האמת, כי יעקב מראה לנו שרצון השם הוא האמת, ולכן כשרצון השם זה העורמה, הוא משתמש בה. רוצה עוד הוכחה. יש מסכת שבטעות לא מגיעים אליה. נקראת מסכת קלה. זה לא אולם שמחות, זה גמרא. שואל את המשנה, כיצד מרקדים לפני הקלה? בא החתן, שואל אותך, איך אשתי? בית שמאי אומרים, קלה כמות שהיא. מה שראית, זה מה שאתה אומר. בבית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. אמרו להם בית שמאי לבית הלל, והלא נאמר מדבר שקר תרחק. אתה רואה בעיניים, למה אתה אומר הפוך? שלום בית יותר חשוב. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, הרי שלקח מקח רע מן השוק. אדם קנה, אין להחזיר. נגיד בבני ברק. לא מכירים את החוק. ישבחנו בעיניו או יגננו בעיניו? הוא קנה. בשביל מה קנית, היית בא אליי? זה רצון השם? לא. ישבחנו בעיניו. אמרו בית הלל לבית שמאי, המציאות לא רלוונטית. רצון השם רלוונטי. ואם זה תואם את רצון השם, זו האמת. ואם רצון השם זה שלום בין אברהם לשרה, אז תשנה. אז למה לא קוראים לזה אמת? למה קוראים לזה לשנות? שקר זה לא, כי זה רצון השם. אמת זה לא, כי בדרך כלל רצון השם זה שתהיה תואם את המציאות. מה קורה במצב שרצון השם עומד בסתירה למציאות? זה נקרא לשנות. זה לא חצי אמת. זו האמת, אבל יש לה כותרת של שינוי. כי זה סותר עדיין את המציאות החומרית. לכן אם אדם רוצה לחיות חיים של אמת, הוא צריך לדעת מה ההגדרה שלה. אגב, ואם כל זה נכון, אז למה צריך לומר אמת? כי זה רצון השם. כי זה רצון השם. כי זה רצון השם. זאת תשובה יפה, לא מספקת. יש לי בעיה. רק רגע, כבר אתן לך לשאול. אנחנו למדנו שתכלית בריאת האדם זה להתענג על השם. לא נרחיב. להגיע לדביקות בהשם. להגיע להרגשת השם. זו תכלית הבריאה. ולמדנו שהדביקות בהשם תלויה בהשתוות הצורה. מהו רחום, אף אתה רחום. ואם השם אלוהיכם אמת, ואתה מחזיק בשקר, אתה מתרחק מהבורא ולא מתקרב אליו. אתה משנה הצורה ולא משווה אותה. אתה לא נדבק בחיי הנצח, אלא ברגלי היורדות מוות. השקר מרחיק את האדם מתכלית הבריאה, כי תכלית הבריאה היא הדביקות, והדביקות לא תושג כאשר האדם עומד בסתירה לרצון השם. כי מהי הדביקות? ביטול הרצון העצמי מול רצון השם. ואם האדם לא מחייל את הרצון שלו לפי רצון השם, אז אין התאמה, אין כאן אמת, אין כאן השתוות, אין כאן דביקות, אין כאן חיים. ומסתלקת לתכלית הבריאה. ברמה הפרקטית, אני אתן לכם זמן לשאול, ברמה הפרקטית, אוקיי, אני צריך להתאים את עצמי לרצון השם. איך אני יודע מה רצון השם? אם התורה היא רצון השם, אז אתה צריך לדעת מה כתוב בתורה, ולהתאים את החיים שלך לאותה תורה. אתה רוצה לעשות זה לבד? זה בסדר. אתה רוצה ללכת למישהו שיעשה בשבילך את העבודה? זה גם בסדר. אבל אתה חייב להיות מתואם עם התורה. קוראים לזה דעת תורה. היום לכולנו יש דעת תורה ברוך השם. זה מכיוון שמלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אבל בעבר
בשביל שאדם יזכה לדעת תורה, היה צריך לעמול בתורה הרבה מאוד שנים. אגב, מה זו דעת תורה? למי יש דעת תורה? פשוט. בשביל שלאדם תהיה דעת תורה, צריך שתהיה לו דעת? נכון? זה צריך להיות בעל דעת. מי שצריך שתהיה לו דעת תורה ויש בו דעת ואין בו תורה, יש בו דעת תורה. זאת אומרת, בשביל שתהיה לך דעת תורה, אתה צריך גם דעת וגם תורה. נכון? הבעיה היא שיש אנשים שיש להם בצד אחד דעת ובצד אחד תורה, אבל אין קשר ביניהם. הם מנותקים. דעת תורה זה לקחת את התורה ולראות את המציאות עם העיניים דרך התורה. שהתורה מולבשת על הדעת. זו דעת תורה. דעת תורה זה אדם שהגיע למדרגה שהמציאות החושית לא רלוונטית לגביו. הוא מסתכל עליה דרך התורה. כי אם התורה היא אמת והמציאות היא זמנית, אם תסתכל על המציאות בעיניים של תורה, אתה רואה נכון. כמה שנים בהיסטוריה היהודית, יהודים שהסתכלו בעיניים חושיות על המציאות, היו בטוחים שהעולם נגמר. סבתא עליה השלום אמרה לי שכשהם השתחררו ממחנה ריכוז, היא הייתה בטוחה שאין יותר יהודים בעולם. אין. כולם מתו. נגמר העם היהודי. כמה פעמים בהיסטוריה, בגירוש ספרד, בפרעות, בגירושי צרפת ואנגליה, בבית ראשון, בבית שני, כמה פעמים בהיסטוריה יהודים היו בטוחים שזה נגמר. וזה לא נגמר. זה לא נגמר כי התורה, כששמים אותה על המציאות, אומרת, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהיהם. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בתורה, ואתם בני יעקב לא כליתם, ואתכם לא אעשה כלה נאום השם. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בתורה, עם ישראל לא ייעלם. מי שיסתכל על המציאות בעיניים רגילות, היה בטוח שזה הולך להיות לא נכון. אבל מי שהצליח לשים את התורה על העיניים שלו, ולראות את המציאות דרך התורה, גם כשהכל היה חושך הוא ראה אור, וגם כשכולם ראו אור הוא אמר חושך. אמר ריש לקיש, על הפסוק בחומש בראשית, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אומר ריש לקיש, תוהו מלכות בבל, ובוהו מלכות פרס, וחושך יוון. מלכות יוון חושך. ערש התרבות המערבית, הפילוסופיה, המדע, ההיסטוריה, כולם ראו אור, נאורות, בני האור. וחז"ל תמיד משביתי שמחות. זה חושך. מה חושך? מה חושך? יפת אלוהים ליפת וישכון בו לשם. אפשר גם וגם. חושך. חז"ל לא התרגשו מהמציאות החושית, כי היא זמנית. זו דעת תורה. התכלית של היהודי זה להגיע למצב שהוא רואה את המציאות דרך התורה. רוצים דוגמה? שאלה טובה. אתן דוגמה. הרב יוסף כהנמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, ראש ישיבת פוניבז'. הוא היה רב של פוניבז' עוד בליטא. אבל כשהגרמנים פתחו במלחמה, הייתה תקופה שליטא עוד הייתה ניטרלית, וביקשו ממנו שייסע לארצות הברית לסדר ויזות או סרטיפיקטים כדי שהיהודים יוכלו לברוח. בהתחלה לא רצה, אחרי זה הוא נסע, השאיר שם את אשתו, את הילדים, כל החברים והתלמידים שלו, את כל החיים שלו. והוא עבר דרך ארץ ישראל בדרך לארצות הברית. כשהוא הגיע כאן לפני פסח, הודיעו לו שהגרמנים פלשו לליטא, ושהוא לא צריך לנסוע כבר יותר לאמריקה. הוא ישב כאן כל ימי המלחמה, ולא ידע מה קורה עם כל החיים שהוא השאיר מאחורה.
עם החברים, עם התלמידים, עם אשתו, עם הילדים. היה לו רק בן אחד באמריקה. ואז, כשהסתיימה במאי 45 השואה, והתבררו ביישוב העברי מימדי האסון הנורא, אבל כבד ירד על כל תושבי היישוב, ללא יוצא מן הכלל. אבל על תופסי התורה ירד האבל שבעתיים. כי התברר שכמעט כל תופסי התורה באירופה עלו בעשן. וגם שכבת ההנהגה נכחדה כמעט כולה. אפשר לספור על יד אחת. עכשיו, בשביל לבנות שכבת הנהגה כזאת, צריך מאות שנים. חוץ מזה, גם המצב של תופסי התורה ביישוב העברי ערב הקמת המדינה היה בתחתית המדרגה. לא היה מה למכור. סיפר לי יהודי, היה תלמוד תורה, לא משנה איפה, שחלק גדול מאוד מהילדים שלמדו שם עזבו את דרך התורה, לפני קום המדינה. ושאלתי אותו למה זה קרה, אז הוא אומר, לא היה לנו מה להציע. הייתה ציונות, היה קומוניזם, היה מחתרות, לא היה לנו מה להציע. זה לא כוחות. והיה נראה כאילו התורה חוזרת לשמיים. אין לה מבקשים. כמה בחורי ישיבות היו בארץ ישראל? פחות מ-300. עולם התורה בארצות הברית עוד לא קם. עולם התורה באירופה נחרב. כל מי שחי באותה תקופה יספר לכם, היו בטוחים שזה נגמר. באותה תקופה, עם כל הצער הגדול האישי שהיה לרב כהנמן, הוא החליט לבנות את ישיבת פוניבז'. כמו רבי עקיבא, אחרי שמתו כל 24,000 תלמידיו. והוא תכנן ישיבה ל-1,500 תלמידים. סיפר לי מכלי ראשון, יהודי, שאבא שלו היה אצל אחד מגדולי ישראל, שכאשר הרב כהנמן בא אליו וסיפר לו על הישיבה שהוא הולך להקים, הוא אמר לבן שלו שישיג את הטלפון של פסיכולוג פלוני, כי צריך לטפל ברב. כי כנראה הצער העביר אותו על דעתו. איפה 1,500 תלמידים? 300 אין. והוא הלך לאסוף כסף בכל העולם, להקים את הישיבה. ל-1,500 תלמידים. ובאחד המסעות שלו כאן ברחבי הארץ הוא הגיע לקיבוץ יגור. קיבוץ יגור באותם ימים היה מעוז אידיאולוגי של התנועה הקיבוצית. הסליק הכי גדול של ההגנה היה שם. והוא עבר ליד הקיבוץ, והוא היה צריך כנראה לעשות איזה משהו שהוא היה צריך להיכנס לקיבוץ בשביל זה. וכשהוא יצא, אדם עם הדרת פנים, ראיתם תמונה שלו? הוא יוצא, פתאום החבר'ה בקיבוץ רואים תלמיד חכם, כולו אומר כבוד, צועד בקיבוץ, זה היה מחזה נדיר באותם ימים. אז קיבוץ לא היה כסף, היה אידיאולוגיה. תספו סביבו, אמרו לו, כבוד הרב, מה אתה עושה פה וזה? אז הוא אומר, טוב שאתם אומרים, אני צריך כסף. למה כבודו צריך כסף? אומר להם, אני הולך לבנות ישיבה ל-1,500 תלמידים. הסתכלו עליו הצעירים, ואמרו לו, כבוד הרב, תתעורר. תורה זה טוב. מה יחזיק את עם ישראל בגלות 2000 שנה? התורה והחכמים. אבל אנחנו כאן, מקימים מדינה. כבוד הרב, תתעורר. תסתכל מה נשאר מעולם התורה באירופה. אפר! תסתכל עלינו. תסתכל על הקיבוצים. אנחנו העתיד, כבוד הרב. אתה איש עם חזון. תצטרף אלינו. אני אומר לכם, אני לא יודע מה איתכם. אם אני הייתי שם באותם ימים, הייתי בצד שלהם. הם דיברו דברים של טעם. הקיבוצים היו מעוז אידיאולוגי, חברתי, כלכלי, פוליטי. העתיד היה שלהם. הרב כהנמן שם את המשקפיים, הוא היה הולך איתם כל הזמן. אבל
במשקפיים של התורה, הוא מסתכל עליהם, הוא אפילו לא מצמץ. הוא אמר להם, ילדים, אתם טועים. זה הכל זמני. זה הכל זמני. העתיד שלנו. הם צחקו עליו. גם אני הייתי צוחק. מסכן. כנראה צריך לתת לו את הטלפון. עברו כמעט 70 שנה. אני חוזר הביתה בצהריים ושומע חדשות. בסוף יומן החדשות יש רצועת תרבות. המגיש, מראיין זמרת, יוצאת קיבוץ, באייטם לכבוד חגיגות הצדעה 100 שנים לתנועה הקיבוצית. ואז הוא אומר לה, תספרי לנו מה הולך להיות שם. אז היא מספרת לו על כל האמנים והשחקנים והזמרים והמשוררים והכותבים והמחזאים, כל מה שהתנועה הקיבוצית הוציאה מבחינה תרבותית. והולך להיות שם מחזה מדהים בדגניה. ואז בסוף הוא אומר לה, כמו שאני אומר לכם, הוא אומר לה, תני לי ולמאזינים סיבה לנסוע עד דגניה. אז היא אומרת לו במילים האלה, אני ממליצה לכם לבוא להשתתף בחגיגות 100 שנים לתנועה הקיבוצית, כי אני לגמרי לא בטוחה שבעוד 100 שנים התנועה הקיבוצית תחגוג 200. אתם יודעים למה? כי הכל זמני. קושטה קאי, שיקרה לא קאי. האמת זה הקיים. כל מי שדבק בקיים, דבק באמת. ולכן, אם לא היית באוסטרליה, אל תגיד שהיית שם. כי רצון השם זה שתתאים את עצמך למציאות. אבל כשרצון השם אומר תגיד שהיית באוסטרליה למרות שלא היית, זאת האמת של היהודים. ואל תשכחו מי ניצח במאבק בין היוונים לעם ישראל. עד כאן, להיום.